ג'וזף גנדה הולך לכל גרמניה, נעשה איפשהו. אף אחד לא ייקח אותו בגרמניה. אתה יודע שהוא משווק את עצמו שם כקונגולזי, לא כישראלי? גם את זה בדקתם. כי ישראלי אין לו סיכוי. אתה מבין, עדיף קונגולזי מאשר להיות ישראלי. בגרמניה כן. למה הוא משווק את עצמו כשוויצר? אני עוד מעט יוכל לשווק את עצמי פורטוגל, עוד שכבר חצי שנה שנה. יש לך דולף קנדי. יש? לייב, עוד שנייה גם זה יתחיל, עכשיו הפתיח רץ, נחכה דקה שתיים ואנחנו מתחילים. הנה, נחמן לי בלחץ. האצבעות שלך עובדות שעות בסוף. שבע דקות. לא, לא, יש לנו מדיני של דקה וחצי, שתיים. אני מחכה עוד חצי דקה ונתחיל, ואני הולך לבפועל, זה דקה וחצי, ואז הגיעו, הייתה נתנה של שתי... ערב טוב לכם, הפלייאוף, מהדורת יום חמישי, אבל לא סתם מהדורה, יש כאן סוג של התרגשות, אנחנו נמצאים כמו שאתם רואים באצטדיון סמי עופר, קצת פחות משלוש שעות לשריקת הפתיחה של המשחק, הראשון של מכבי חיפה כאן באצטדיון הזה במסגרת אירופית, מכבי חיפה מול מורה הסלובנית, ערב טוב ניסן קניאס. ערב טוב. ערב טוב רפאל קבסה. אהלן אהלן, ערב טוב. התרגשות אירופה, כאן בסמי עופר. כן, בהחלט, פעם ראשונה, והאמת חיכינו יותר מדי זמן. כבר עכשיו אנחנו נעלה בפני הצופים שלנו את שני הנושאים הראשונים שעליהם הם רוצים שאנחנו נדבר. הם כמובן יצטרכו לבחור אחד מהשניים. הנושא הראשון הוא ההרכב למשחק הערב. אנחנו ננסה כמובן בדקות הקרובות כבר להביא את ההרכב המעודכן. באפשרות השנייה, השיטה של מרקו בלבול, אותו 5-3-2 מפורסם, שממשיך גם הערב ואולי ישתנה במהלך העונה, אנחנו נחכה ונראה. אבל עוד לפני כן, ניסן, מה בוער בך? למרות שאני מסתכל לאחור ואני כבר יכול להבין. בוער בי? סמי עופר, משחק ראשון באירופה של מכבי חיפה, באצטדיון הזה. אני מניח שלפחות מחצית האצטדיון יהיה מלא. אם באמת נתייחס לזהות היריבה ולסיבוב ראשון באירופה, זה יהיה יפה מאוד אם יהיו כאן 15,000 צופים. התרגשות מאוד מאוד גדולה, כמובן שבשלב הבא אנחנו עדיין לא מדברים על זה, אבל צריך להזכיר את זה שיש יריבה הרבה יותר סקסית ויותר מעניינת כמו שטרסבורג הצרפתית, אז באמת מפה זה אמור להתחיל, ואם מכבי חיפה חייבת לנצח את הקבוצה הזאת, קבוצה שהרמה שלה בערך, אני לא מגזים, מרכז טבלה הצמרת של ליגה לאומית. אני חושב שאתה מגזים. אני לא מגזים. זה לבדק ואני אומר לך, על המורה. מורה, מורה. תשמע, קודם כל אי אפשר לזלזל בשום. לא מזלזלים, ברור שלא. בסדר, אתה יודע, אנחנו, כשצחקנו על מכבי תל אביב ובית"ר ירושלים, איך קראו לה? סנטה קולומה. סנטה קולומה. אז אנחנו אכלנו נומה קליו, כמו שהיה, ולכן אי אפשר לזלזל בקבוצה כמו מורה. אתה יודע, ככה נכנסתי בשערי אצטדיון סמי עופר, ואיזושהי התרגשות של אירופה, זה משהו שלי אישית כאוהד מכבי מאוד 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 חסר. אז אני זוכר את ההתרגשות לפני המשחק הגדול, ותסכים איתי שזה המשחק הכי גדול באירופה. נגיד גראץ? שמכבי חיפה לא... שטורגראץ? פריס סן ז'רמן. פריס סן ז'רמן. בעיניי זה שטורגראץ, אבל גדול. אוקיי. שלא משנה ליגת האלופות או לא, אבל זה המשחק הכי גדול בעיניי לפחות בעניין הזה. היו רשימה, יש רשימה. יש רשימה, מנצ'סטר. האצטדיון היה מפוצץ, ולמה אני אומר את זה? כי היום יהיו יותר אוהדים.
עם כל מה שמדברים וכל מה שאומרים, היום יהיו יותר אוהדים, מדברים על כ-15,000 כרטיסים. נכון, אבל אתה יודע, ניסן, ואני מתחבר לדברים שאמרת, הוא מדבר על יותר אוהדים היום. השאלה אם יש יותר התרגשות בעיר, תכונה סביב הקבוצה. שלומי כותב לנו, תדליקו את האור, אנחנו מול השמש, בגלל זה זה חשוב. אז קודם כל, אז אנחנו נאמר מראש לשלומי ולכל הצופים שלנו, קודם כל אנחנו נאמר תודה רבה גם לדולב נישליס ולכל האנשים הטכניים של רדיו חיפה שבאמת עשו הכל מהכל, משעות הבוקר הגיעו לכאן ועבדו שעות על שעות כדי שאנחנו נוכל לעשות את השידור מכאן ולא מהאולפן הממוזג שלנו ברדיו חיפה, לא שכאן חם לנו, גם כאן נעים, אבל אסור באמת הכל מהכל כדי להיכנס כבר לאווירה של המשחק, ועל זה אנחנו אומרים תודה רבה. אז טיפה חושך, טיפה עניינים טכניים קטנים, אנחנו נתגבר עליהם בקלות האמת. אז אני רוצה רגע לחזור לכל העניין של האוהדים. אתה יודע, שלום חגי בלשה, אהלן. אתה יודע, אוהדים שמחרימים את המשחק הזה, חלק גדול לא מגיעים, חלק גדול מאוכזבים מהרכש, אפילו אם זה לא יורגש, אתה יודע, משחק ראשון באירופה, 15,000 אוהדים, השאלה אם יש איזה משהו, זה שווה התייחסות כל העניין הזה, כי כן, כל הכבוד ל-15,000 אוהדים, אני אומר ומתריע, יהיה היום שקט. אוקיי. לא יהיה... קודם כל, בהחלט זה שווה התייחסות, כי זה בטח, זה לא מספר מועט, וזה איזשהו... מספר גדול. לא, זה מספר מועט שלא מגיע, שמחרים. וזה באמת משחק באירופה, וזה חסר תקדים, זה לא איזשהו משחק בפלייאוף תחתון, שהיו כאלו שהחרימו וזה, זה משחק ראשון של הקבוצה באירופה. קבסה הזכיר את ההתרגשות ואת העבר. מועדון שאין לו עבר, אז גם אין לו עתיד, ומכבי חיפה באמת הוא מועדון הגדול ביותר בישראל, עם העבר הכי מפואר באירופה, עם ההישגים הכי גדולים. אפשר להגיד ביחד גם עם הפועל תל אביב, באמת צריך להגיד שגם הם עשו הישגים יפים באירופה. חבל מאוד, חבל מאוד שיש כאלו מהקהל שבוחרים למחות. אני מכבד אותם, אני חושב שזה לא במקום, כי אני רוצה להזכיר עוד פעם, מבחינתי, העונה האירופית מתחילה היום, מכבי חיפה מתחילה את הליגה ב-25 באוגוסט, ב-25 באוגוסט הקבוצה אמורה להיות מוכנה. אני מסכים, אבל תשמע, קודם כל אפשר לקחת את זה לשני הצדדים. רק נאמר שעוז סמבל כותב לנו, תודה רבה להתנהלות של המועדון, שבגללה יהיו רק 15,000 אוהדים במקום 30,000. אני לא בטוח שאם היו פה עוד שני שחקנים, היו פה היום עוד 15,000 צופים. אני לא מסכים איתך, מיכל. היו יותר, אני לא מסכים איתך בעניין הזה, ואני חושב שרכש סקסי יכול להביא לך עוד אוהדים, התרגשות, זה הייפ ווייפ בעיר. אני רוצה לקרוא לך איזה קטע שלנו היום במועדון אוהדים של שמעון גילור, אחד החברים שלנו באתר, אוהד מכבי חיפה מעל 55 שנה, והוא כותב דבר מאוד מאוד פשוט. הוא רושם, חברים יקרים, אני אישית מתרגש ולא מבין את האדישות מסביב. הוא מדבר על אותם אנשים שלא מגיעים בגלל הרכש. אני ככה מקצר, אז מפמפמים לכם לראש שאין לנו קבוצה ואין לנו איכות ושהשחקנים עצמם חסרי ביטחון ובלה בלה בלה. מה קרה לכם? זה מה שהוא שואל בגדול. עוד לא ראינו דקה במשחק רשמי, עוד לא התרשמנו מהקבוצה וכבר כולם מתבכיינים. אני מציע לכם להיות בצד של האוהדים האמיתיים, ללא תנאים וללא דעות קדומות. אני מתחבר למה זה מה שהוא אומר, כאילו תגיעו, יש קבוצה שמגיעה לקרדיט. הרבה אנשים גם אומרים, עוד פעם, אני מביא את הקול של האוהדים בעניין הזה, ואני אומר, לפי מה שאני שמעתי במחנה האימונים, גם המאמן, גם ינקה, לכולם אומרים, יש קבוצה שרצה, יש קבוצה שעובדת, נכון, הסגל לא מעט. אני יכול להגיד לכם את זה מתוך, בוא נגיד, הצוות המקצועי של מכבי חיפה, גם אחרי המחנה אימונים וגם אחרי שחזרו, באמת, יש חיבור טוב, יש מרקם מצוין, יש חדר הלבשה מאוד מאוד בריא, וזה דבר מאוד מאוד חשוב. בשנים עברו, בשנים האחרונות במכבי חיפה, אנחנו זוכרים את הבומבה של קבוצה של גיא לוזון ועוד כל מיני כאלו הבטחות בקיץ על שמות גדולים. אני יכול להזכיר את השמות האלו, קאיו היווני, רואי קיאט, כל מיני שחקנים שהגיעו פה כהבטחה והתנפצו. יכול להיות ששמות לא גדולים על הנייר, כמו דולב חזיזו, כמו דובל אשכנזי, יחברו יותר לקבוצה, וזה לא הסוף. לדעתי יגיעו לכאן עדיין שחקנים איכותיים. אני מתייחס לתגובה שנחמני הקריא. אני חושב קבסה, אני הקראתי תגובה אחת, אבל יש כאן תגובות רבות, והן מתחלקות לשניים, אני חושב, כמו הקהל של מכבי חיפה. חלק מהקהל שאומר, ואני רואה תגובות לכאן ולכאן, שאומר, לא משנה מה, לא משנה מי בסגל, הקבוצה משחקת באירופה, משחק ראשון, אנחנו מגיעים למשחק, והחלק השני אומר, ניהול ככה, לא הגיע שחקן כזה, לא הגיע שחקן אחר, אז בוא אני אענה לך על זה נחמני. אני לא בא למשחק. זו דעתי. אבל הרוב לדעתי מגיע למשחק. זאת אומרת, מי שמוחה במרכאות, נחמני. מדובר לדעתי במאות בודדות, אולי. למכבי חיפה יש לדעתי בערך בין 13 ל-15 אלף צופים נאמנים, שיגיעו כמעט לכל משחק,
ורובם המכריע יקנו מנוי, ויש את החצי השני של האצטדיון, שזה עוד 15,000, שאלו נקרא להם אוהדי הצלחות. אוהדים שמגיעים, שקונים רכש, הקבוצה טובה, שיש, בוא נגיד, אופוריה בעיר. אבל אתה מדבר כרגע על אנשים שלא מגיעים היום למשחק, שאנשים שהולכים לכל משחק חוץ, אנשים שיהיו בגביע, טוטו, גם אם יהיה... כמה מתוכם כאלו? יש אלף? לא, אז אני... כאלו שמוכים? אני לא חושב יותר מזה. אז תראה, בקהל זה עובד, אבל יש לך את הקהל הפסיבי, ויש לך את הקהל האקטיבי, וזה הקהל האקטיבי, זה הקהל שמוכים... עדיין מבחינת הקהל האקטיבי, מכבי חיפה פי וכמה וכמה מכל קבוצה אחרת בליגה. חייב לספר... מכבי תל בעונה שעברה במשחק הראשון של ליגת אלופות, הביאה פחות מ-4,000 צופים לנתניה, אז בואו, צריך להיות פרופורציונלי. חייב לספר רק שאתמול ינקלה נפגש עם נציגים מכל הארגונים. אוקיי. נפגש איתם, ישבו שעתיים, דיברו קצת יותר, דיברו על הכל, אמרו לו את מה שיושב להם על הלב, הוא הסביר להם את האסטרטגיה שלו, לא יכול להגיד מה היה בתוך השיחה, אבל אתה יודע, אני גם לא יודע לומר אם המחאה נגמרה או לא, אבל אתה יודע מה, עוד חזון למועד, אני חושב שיאנקלה יבין... אני יכול להגיד שגם היום ביציע יעלום, בשעה 7:10, גם כן יאנקלה שחר אמור גם כן לדבר אל האוהדים, בוא נגיד הלא יותר נחשבים, אבל יותר אולי יותר עשירים, בסדר? בוא נראה, מתן גולד... ובוא נראה גם מה הוא יגיד שם. שואל איפה אנחנו קוראים את התגובות, אנחנו קוראים את זה. לא, אז אני קורא, הנה זה למעלה, אז הנה מתן גולד, הוא רושם צודק 100%, לא יודע למי אמרת, אבל לא משנה, כולנו צודקים 100%, כל אחד בדעתו שלא, לא מתלבל בול, ככה הוא כותב, שלום דוריקה שנכנס אלינו לאולפן, אבל לפחות אני סומך עליו שבחיים הוא לא יזלזל, והוא ידאג שכולם יהיו דרוכים, זה נכון, בלבול, תראה, אפשר לנקות הכל ולהגיד, אתה יודע, על הרכש מגיע בזמן, לא מגיע בזמן, מרקו בלבול מאמן, זו דעתי. מאמן מצוין, לא רק מאמן, מאמן מצוין. מרקו בלבול... קבס, אתה יודע, אני עם דבר אחד לא מתווכח. לא בעסקים ולא בכדורגל, עם תוצאות. מבחינתי, מאמן שהגיע לקבוצה שהייתה שבורה, בתחתית הליגה, שהייתה מועמדת לירידה, אפשר להגיד, נקודה מאשדוד, אם הייתה מפסידה באשדוד באותו משחק, אני לא יודע איך העונה הייתה מסתיימת, ניקה את הקבוצה, זאת אומרת, שחרר כאן, אני יכול לתת לך רשימה של שחקנים שהיו, שהגיעו, שמרקו הגיע, הם היו כוכבים בקבוצה, אם זה סנטוס, אם זה שלומי אזולאי, okay. אם זה רועי קיאט, אם זה עוד כמה שחקנים שכרגע אני כבר באמת לא זוכר, נתן לתלקיד של שחקנים צעירים לשחק, נתן להם את הצ'אנס במשחק הראשון שלו, אופרי רד הוזנק להרכב, רז מאיר, הוא לא פחד, לא פחד, הוא לא פחד, החזיר את אבו פני מהשאלה, חבר'ה, באמת מרקו מגיע לו שפו גדול על העונה שעברה, על ההתנהלות בקיץ, למרות חוסר הרכש, אני עדיין נותן לו ציון טוב מהסיבה שהוא לא הביא סתם שחקנים בגיוס רמקול. להגיד, קנינו, קנינו, קנינו. היום לא יום רביעי, יום חמישי, אבל... אני מכיר מאמני כדורגל שהיו נלחצים. תודה רבה לענר גינדין, הבמאי הגדול, שעובד איתנו הרבה שנים. יש ספורט אחד, המשחק הזה שודר גם בספורט אחד. בבקשה. בשעה... אתה מבין כל האינטרסים שלכם, גם אתה ספורט. שום אינטרסים. אני צוחק, אני צוחק, אני צוחק, תמשיך את השידור. אז חבר'ה, אז אם אנחנו, אם אני חוזר חזרה למרקו בלבול... אבל גם אפשר להעביר ביקורת, דרך אגב... אפשר להעביר ביקורת, היא לגיטימית גם. אני לא מדבר על מה שהעונה קודמת. עכשיו, אוקיי, אבל הקהל חייב להבין. קשה מאוד. נחמן, אוהב את המילה הזאת, אז אני אחזור עליה. ללהק שחקנים זרים לכדורגל הישראלי, שחקנים איכותיים. גם להביא זרים מתוך הארץ זה עולה הרבה הרבה כסף, ולהביא זרים מבחוץ הם לא רוצים לבוא, בטח לא בשלב הזה. אני חייב להגיד ליגיונרים לא רוצים לבוא לפה. תגובה שבעיניי מאוד מעניינת, והיא בעצם מספרת לדעתי את כל הסיפור. לברן ברוך כותב... לברן המלך, צופה הדוק. לא משנה, אני מכיר את התגובה, כי אני נותן לו במה, כי אני באמת... דבר. כותב דברי, בעיניי דברי טעם, הוא כותב... שאלה שאני באמת רוצה לשאול, מי נותן את הזכות להגדיר מי אוהד נאמן? ומי לא. יש אוהדים שרופים שלא יכולים לראות את הקבוצה מרוב הצבים בעקבות ניהול של המועדון. בעיניי זה לא אוהדים, זה לא אוהדים שרופים. ניסן, אתה טועה. אתה טועה, זה לא נכון. זה לא נכון. נחמני, זה עניין של גישה. זה עניין של גישה. אוקיי. אתה לא יכול להגיד שבן אדם שאוהד את הקבוצה 30 שנה. ארסנל האנגלית. אבל אנחנו לא בארסנל. אז אני שואף. שבמכבי חיפה, שהיא הנחילה הראשונה את תרבות הספורט בכדורגל הישראלי, הראשונה שנכנסה ונהייתה מקצוענית, הראשונה שהייתה תחת בעלים פרטי, ועם הכי הרבה קהל, שקהל יגיע ללא שום קשר לזהות התוצאות. זה לא קשור, אבל אתה לא יכול... ולא כל אחד יגיד, העונה יהיה לי תומר חמד, אני אבוא, העונה יביאו את דולב חזיזה, אני לא בא. אתה לא יכול לשפוט אוהד ששמונה שנים... לא שופט, אני אומר את דעתי. ניסן, כואב לך שהקבוצה לא מצליחה? בסדר, בוודאי שזה כואב לו, אבל אני אומר, יכול להגיד... בוודאי שכואב לי. אז אני אומר לך... למה, ליאנקה לשחר לא כואב? ליאנקה לשחר לא כואב? אני מכיר אנשים, תעשה סטופ, אני מכיר אנשים ברמה האישית
כן. שהמצב של הקבוצה בשנה האחרונה, אני כבר לא מדבר על 8 שנים אחורה, אוקיי. פגע להם בבריאות. גם לי. אז אני אומר לך שלא רק שהם לא באים, הם גם לא רואים בטלוויזיה. זה לא בגלל שהם לא עדים את הקבוצה, זה בגלל שקשה להם. אני יכול להבין אותם. אני אומר לך שבעיניי זה, כל הכבוד להם. ועל הדברים הללו אני אומר שלדעתי אוהד צריך להיות במגרש. אוהד אמיתי חייב להגיע ללא שום קשר לתוצאה של הקבוצה. מצד אחד אני מבין מה שאתה אומר. ללוות ולהיות נאמן. אני יכול לספר לך, בסדר? אחד החברים הטובים שלי, גדול ממני בעשור, בסדר, אוהד צרוף הולך לכל משחק, כל משחק, בית וחוץ. ובשנה האחרונה היו 3-4 משחקים, אומר לי, תקשיב, כבס, אני לא יכול, כואב לי הלב. אוקיי. ואין עוררין על אוהד כזה, אוהד יותר טוב ממני. אוקיי. אז אי אפשר לבוא ולהגדיר, בן אדם שיבוא להגיד, למה אני צריך לראות כאב לב? לבוא ולהגיד, הוא לא אוהד. אז אני אומר, כמו שאמרת, האוהדים... לא אמרתי לא אוהד, אני מכבד את כולם, גם אחד שאוהד, והוא לא מגיע בכלל למשחקים. אז אני אומר, האוהדים חלוקים כיום... נאמנות של אוהדי מכבי חיפה לא מוטלת בספק, היא הגדולה ביותר בכדורגל הישראלי, הם הוכיחו את זה, שימשיכו. המועדון הזה, בסופו של דבר, יצא מהתקופה הקשה. אם זה יקרה, העונה הבאה, זה ייגמר. לאוהדים יש שיר כזה, קודם כל נאמנות, נכון, קבסה? קודם כל נאמנות, נכון. אז אני חושב שהקהל של מכבי חיפה הוא קהל נאמן, חד הוא משמעי, קהל טוב, חד משמעי. הוא קהל שמגיע במספרים שאין לאף קבוצה בארץ, נכון, וכיסיתי, וכיסיתי את כל הקבוצות בישראל, לראיה גם הנתונים שלנו שבוע אחרי שבוע, זה קהל שצורך כל פרט, כל נכון. בדל מידע על הקבוצה, וזה קהל שצריך להוריד בפניו את הכובע. להוריד בפניו את הכובע ולבקש ממנו להמשיך להתנהג בצורה כזאת ולהמשיך להיות נאמנים. דבר מאוד מאוד פשוט, גם אם נלעס ונתחן את זה מלא זמן. מכבי חיפה הציבה סטנדרט מאוד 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 גבוה, שאתה, נחמני ואני זכינו לו. עכשיו תחשוב טוב, שיש היום ילדים בצבא, חבר'ה שמתגייסים, אוקיי, שאנחנו כבר בגיל הזה היינו שבעי אליפויות, שלא יודעים מה זו מכבי חיפה אמיתית. אוקיי. גדל פה דור שלא יודע מה זו מכבי חיפה. תגיד לי, ומה יגיד אוהד ליברפול ש-30 שנה מאז רוני רוזנטל לא ראה אליפות? אתה ראית שפעם משתרפיס באנפילד? תן לי 3 פעמים ליגת אליפות. לא, לא, אבל ראית פעם באנפילד שיש מקום אחד פנוי למכירה, כרטיס אחד למכירה? מנצ'סטר יונייטד הגדולה כבר נכנסת לעונה תשיעית בלי אליפות. חבר'ה, יש... לא תשיעית. שמינית, בסדר? לא, מ-2014. לא, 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 עם מכבי חיפה ביחד, תבדוק. תבדוק את זה, עם מכבי חיפה ביחד, בוא נ... כן, שמינית, דולב אומר שמינית. שמינית ללא אליפות. אני אוהד יונייטד, זה נראה לי פחות, אולי בגלל שאני אוהד. מועדונים גדולים בעולם נכנסים לסחרור מקצועי. וזה לוקח להם הרבה הרבה שנים לצאת מזה, אני יכול להזכיר לך גם את מילאן, אתה יודע, זה מועדון קטן באיטליה, שגם הוא לקח 10 שנים אליפות. חבר'ה, זה קורה. העוצמה של המועדון, אתה יודע, והיכולת שלו להמשיך ולהיות מועדון ענק, זה בדיוק התרבות שאני מדבר עליה. עכשיו אני יכול לתת לך לדוגמה את משה חוגג, שמעתי אותו אצל ברקוביץ' לפני כמה ימים, מדבר... שנייה, אין בעיה, שמעתי אותו מדבר, אבל דבר אחד אצלו אהבתי. עלה האוהד של ביתר, ואמר לו, משה, תביאו את אבירם ברוכיאן. אז הוא אומר לו, את ברוכיאן רצה שיעבירו אותו למועדון, למועדון, באיזשהו תפקיד. אז הוא אומר לו, שאתם תהיו ותקנו כמות מינויים כמו של אוהדי מכבי חיפה, ותראו נאמנות כמו אוהדי מכבי חיפה, אז אני אשמע מה שיש לכם להגיד. כל עוד אתם קונים רק 1,000 מינויים, אל תתקשרו אליי. הבנת? מכבי חיפה, זה השם המסחרי של המועדון הזה, זה העוצמות שיש לקהל והנאמנות. אנחנו יכולים לדבר על זה עוד דקות ארוכות, אבל אנחנו חייבים להמשיך הלאה. העלינו בפניכם בתחילת התוכנית את שני הנושאים שמהם הייתם צריכים לבחור אחד, ובחרתם בשיטה של מרקו בלבול, אותה 5-3-2 שאנחנו נראה אותו, או 3-5-2, או שאנחנו נראה אותו 3-5-1-1 אפשר לקרוא לזה. אנחנו נראה אותו גם הערב, אבל עוד לפני שנדבר עליו, כבר נציג בפניכם את הנושא הבא שעליו אתם רוצים שנדבר. האפשרות הראשונה, שלב הבתים או הדחה כואבת. נושא... יש על זה ויכוח, יש על זה ויכוח, אבל אתה יודע מה, אנחנו נוכל לפתח את זה כשנגיע לזה. והאפשרות השנייה, מי הקפטן? זאת אומרת, יש לנו קפטן, את נטע לוי, אבל השאלה מי הקפטן על המגרש בעיני הצופים שלנו, זה יהיה דיון מרתק, לדעתי. שאלה מיותר, יש לך מישהו שמישהו יכול להתחבר אליו? בוא נחכה ונראה מה בוחרים הצופים. אז אם הם יבחרו את נושא הקפטן, נדון בשמחה, ואם הם יבחרו את האפשרות הראשונה, שלב הבתים או הדחה כואבת, אנחנו זוכרים עושה נגמר הפעם הקודמת, קדימה, רוצו, צאו לדרך, אנחנו נדון בשיטה של מרקו בלבול, 5-2, 5-3-2. אתה מרשה רק להקריא תגובה אחרונה לפינאלי לנושא הקודם, שכותב דווקא אלמוג, אלמוג זאב מוזן, רושם, אתה יודע מה הכי כואב לי כבסה, שהיום לא יהיה עידוד, אשכרה עידוד משחק ראשון באירופה, אפילו לא יהיה ולא תפורה, כואב הלב, אני מקווה שיהיה.
בסדר, כולם יצטרפו לשירת אור הירוק עולה, בואו נראה כמה יהיה בדקה ה-30. חיים בית שמעון, תודה על פיזור הפצעים, 2012-2013, אליפות האחרונה של מנצ'סטר יונייטד. אתה רואה, ומתי מכבי חיפה 11? שנה לפני, אז חבר'ה, אתם רואים שגם מועדונים קצת יותר גדולים ממכבי חיפה, לא לוקחים הרבה שנים אליפות. נסיעה טובה לחבר'ה מאופקים. קדימה. וגם באולטראפורד אין מנוי אחד למצוא. 5-3-2, אגב. בואו כבר נשים את הדברים על השולחן, לא שיטה הגנתית ולא נעליים, שיטה התקפית, אבל יש בה חוסרים. אנחנו מקבלים מאות הודעות בתוכניות האחרונות, גם עכשיו, מגן שמאלי, מגן שמאלי. בשיטה הזאת צריך שני מגנים. מאמן כדורגל מתאים את שיטת המשחק שלו לחומר השחקנים שיש לו נקודה. זאת אומרת, אתה לא יכול לבוא, אלא אם כן יש לך שחקנים מגוונים, שאתה יכול לשחק את כל השיטות. כרגע במכבי חיפה, מה שיש... כרגע במכבי חיפה, חומר שחקנים שקיים ויש למרקו בלבול, הוא מותאם אך ורק ל-352, היום אפשר לקרוא לזה 3511, כי ירדן שועה ישחק יותר קדימה ודולב חזיזה טיפה מתחתיו. אם אנחנו נלך על ההרכב ונסתכל... השאלה הגדולה איך מורה משחקת. סליחה? השאלה הגדולה איך מורה משחקת. אני חושב שזה פחות רלוונטי, כי באמת, מבלי לזלזל, זה קבוצה חלשה שמכבי חיפה, היא צריכה להתאים את עצמה למכבי חיפה ולא ההפך. ואני מחדד את מה שנחמני אמר, להפך, לשיטת השלושה בלמים, אם אתה נותן לווינגרים לרוץ, והיום ישחקו שם רז מאיר ומבוקה, ומבוקה זה כמו חלוץ לכל דבר, אם אתה, תגיד לו, אתה יכול לגנוב, אתה יכול טיפה לא לחזור אחורה, כי היום אנחנו משחקים... אתה לא יכול להגיד דבר כזה למגן, אתה יכול, אתה יכול, אם יש לך בלם אחראי, שתסגור אותו בצד ימין, והוא ישחק על הבם, על הבלם, על הקו כווינגר, אם אתה רואה שהקבוצה ממולך מתגוננת ומסתגרת 20-30 מטר מהשאר, בהחלט הוא יכול לגנוב. הולד איט. אוקיי. הולד איט, כן. הולד איט. אודי הראל, רמי גרשון צריך להיות קפטן וחייב לחזור לעצמו. אוי ובוי. אני חושב שזה להפיל עליו משקולות על הרגליים. רמי גרשון אגב, זו דעתו, אנחנו מכבדים אותו. בסדר, אני אומר גם את דעתי. אני חושב שרמי... הוא היה קפטן פה מהשעבר. היה, נכון. רמי גרשון... בואו נשים את זה במרכאות, נהנה מההפקר בגלל שמכבי חיפה לא מצא בלם והוא מקבל צ'אנס אני לא חושב שהיה שחקן במכבי חיפה בעבר שקיבל צ'אנס כמו רמי גרשון. שי ביטון כותב גם הוא לא היה טוב במשחק אחד אפילו מה שהוא הגיע. שי ביטון כותב שגם חבשי יכול להיות קפטן. גם חבשי, גם בפרי הרד קיבל באיזשהו מקום, אבל יש נושא על זה, אז יכול להיות שנדבר על זה אחר כך. כרגע אנחנו עם השיטה של מרקו בלבול, אז ההתלבטות היחידה שנותרה היא סביב עמדת המגן השמאלי, למרות שאני מתחיל לשמוע גם לגבי החלוץ. אני מחכה, אני תוך כדי... מה זאת לגבי החלוץ? אני תוך כדי, אני תוך כדי בשידור ככה מקבל הודעות, אני מתחיל להבין... מה, אתה רואה תסריט ששואה לא פותח היום? בואו נחכה. מי יפתח במקומו? אני רק אגיד דבר כזה, ואת זה אני רק אגיד דבר כזה, אני רק אגיד דבר כזה, ואני אומר את זה בוודאות. מבוקה? ואני אומר את זה בוודאות מוחלטת. ירדן שועה לא יכול לסיים 90 דקות. אוקיי. אז אני עדיין פותח איתו. ירדן שועה לא יכול לסיים 90 דקות. עכשיו נחכה ונראה אם הוא יפתח. אז אני עדיין פותח איתו, גם יכול לסחק 60 דקות, נותן לו לפתוח, ומשלב... אתה פותח, במיוחד באירופה, במשחק ראשון, עם כל הכלים הכי טובים שיש לך. אתה לא שומר על הספסל את השחקן הכי איכותי שיש למכבי חיפה, וזה ירדן שועה. גם אם הוא יכול לשחק 50 דקות או 60 דקות, הוא אמור לפתוח. אם זה עניין רפואי, לא אני ולא אתה ולא אף אחד יכולים, אתה יודע, לקבוע. אם זה עניין רפואי, שלא ישחק בכלל. תקשיב, בוא נדבר קצת טקטיקה. אוקיי, בוא נסתכל רגע. מבחינתי מי שקשיר, יכול לשחק. 5-3-2, קדימה. בוא נסתכל רגע על מורה הסלובנית, איך היא משחקת. קודם כל, זו קבוצה שהיא יותר מחזיקה בכדור. עכשיו השאלה, איך מכבי חיפה הולכת לשחק. אם מכבי חיפה הולכת לשחק כמו העונה שעברה שחיכתה אחורה ולנסות לצאת למתפרצות, או שמרקו אומר, אני זה שמחזיק בכדור, אני מכתיב את קצב המשחק. אבל קבסה, מכבי חיפה בהרבה משחקים בעונה שעברה, עשתה שמירת לחץ, כולל אם זה בטרנר בבאר שבע, אם זה מול מכבי תל אביב, עשו שמירת לחץ בחלק מהמשחק, ואני חושב שזה גם מה שיקרה היום, לפחות ב-20 דקות הראשונות. מכבי חיפה כיום בנויה לא כקבוצה שמחזיקה בכדור. אוקיי. אוקיי, היא לא... תודה שבכדורגל המודרני... לא בהכרח מי שמחזיק בכדור הוא מנצח את המשחק. אני מסכים, אוקיי, לראיה בני יהודה, אבל אני אומר, תודעתית, מכבי חיפה, כשמגיעות מול היריבות, זו קבוצה שהיא אמורה להחזיק בכדור. אוקיי. הסלובנית היא כזו, עכשיו אני לא יודע כמה למדו, אני בטוח שלמדו, והצוות של מכבי חיפה למד הרבה על מורה הסלובנית, שדרך אגב חסרה שחקנים מרכזיים מאוד. כולל החלוץ שלה שנמכר. החלוץ שלה, הקשר. קבוצה שהיא יותר צעירה... גם השוער הראשון שלהם לא משחק. נכון, שזו קבוצה שהיא יותר צעירה ממכבי חיפה. היא עלתה ליגות בשנים האחרונות, צריך לציין את זה גם. לא, אני מדבר מבחינת הגילאים. אוקיי, עכשיו מכבי חיפה צעירה מאוד ויותר צעירה ממנה. מכבי חיפה צעירה שממוצע גילאים של 25, מורה סלובנית, ממוצע גילאים 21,
אז אני אומר שוב, מכבי חיפה פייבוריטית פה לחלוטין. עבודה קבסה, אני רואה, עבודה סקאוטים. והשיטה מה? חכה, אני מביא היום 20 אנליסטים לאצטדיון, אנחנו למדנו על מורה כל השבוע, אז אני אומר שוב, השאלה ברמה הזו, השאלה ברמה הזו, למה מכבי חיפה צריכה לשאוף? קודם כל לא לקבל גול היום. חד משמעי, סיבובים באירופה אתה עובד שאתה מצליח על אפס. רגע, ניסן, אפס אפס, אמרת, אומרים המאזינים שאמרת לפני יומיים שאפס אפס בבית תוצאה טובה, אתה עוד עומד מאחורי זה? לא, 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 תוצאה טובה תלוי נגד מי, נגד מורה הסלובנית לא. נגד מורה הסלובנית לא, אבל סתם איתך דוגמה, נגד שטרסבורג, כן. למה? כי אמרתי פילוסופיה, כי שער חוץ, דרך אגב אני חושב שזו העונה האחרונה שבאירופה שיהיה שערי חוץ. לא בטוח. אומרים, מדברים על זה שהולכים לבטל את זה, אבל אם כרגע שער חוץ במקרה של שוויון הוא שווה שניים, ולכן אתה שואף לא לספוג בבית ולהפקיע בחוץ, ואז בעצם 1-0 אתה צריך להפסיד 3-1 בשביל לא לעלות, וזה מה שהתכוונתי. אתה חושב... בדרך כלל שאל המשחק, אבל... עכשיו שזה לא יהיה אמור פרוע, שזה לא יהיה אמור פרוע, אם אנחנו נגיד את ההרכב, לפחות מה שאני חושב, אני חושב שזה לא יהיה אמור פרוע, שזה יהיה חיימוב, מבוקה בימין, רז מאיר בשמאל, שלושת הבלמים, גרשון, ארד וחפשי, נטע לוי, מקסים, אשכנזי, חזיזה ושואה. אוקיי, ראית חגי? הוא הקריא פול את ההרכב הזה. אז אני אומר ככה, הרכב הערב יהיה כך, חיימוב, מבוקה, חבשי, ארד, גרשון, רז מאיר. אני לא בטוח שזה שואה בסוף. אתה אומר עווד. לא, אני לא אומר עווד, אני אומר שזה עכשיו ממש ברגעים אלה. אגב, רוקביצה או הולנדי בסגל? אחד מהם? לא. הולנדי לא בסגל? לא, אני חושב שלא, ואני אגיד יותר מזה. ממש ברגעים אלה זה נחתך לכאן או לכאן, כל נושא שואה עווד. זאת אומרת, שזה עניין החלטה של הדקה ה-90, ואנחנו נחכה ונראה מה יהיה. אני מאוד מאוד מקווה שזה יהיה שואה, כי... מה זה משנה? אני חושב שזה מאוד משנה. לא, מה זה משנה? אני רוצה שהשחקן הזה ייכנס טוב לעונה. יש פה דברים שהם לא קשורים עכשיו רק לשואה יותר טובה. נחמני מבחינתי, אם שחקן יכול להיכנס כמחליף, הוא יכול גם לפתוח. אם לא, שלא יהיה בסגל בכלל. זאת אומרת, אם יש סכנה של פציעה או משהו שיכול לקרוא לו... אני לא מסכים איתך. זו דעתי. יש הרבה מאמנים שגם מסכימים איתי. אם יש שחקן שקשיר, אם יש שחקן שקשיר לשחק מחצית, אז אין דבר כזה. אין דבר כזה. בטח שיש דבר כזה. יש דבר כזה כושר גופני. לחצי, אם נגיד עכשיו תצירפת את ההולנדי, תגיד יש לו כושר גופני לרוץ 45 דקות, לא לפציעה לחצי משחק. אין דבר כזה. בוא נפרגן מי התספורת. אין דבר כזה. הסתפרתי, בקריאת אתה ובאתי לפה. כולנו מסתפרים, תשמע, אורן שואל כאן שאלה מעניינת, למה סן מנחם לא משחק? למה להמשיך ולהתעקש על שחקן? אז למה לא לשחרר אותו? אתה יודע כמה קבוצות רצו אותו בקיץ? יש לו מגן שמאלי אחר כרגע? מכבי חיפה בשנים עברו מהירו למהר לשחרר שחקנים מלפני שהביאו במקומם. ברגע שהצטרף מגן שמאלי, ואני מניח שהצטרף, יכול להיות שזה גם יהיה שחקן שכל הקהל אוהב. רק נענה לכל האוהדים ששואלים לגבי עמדת החלוץ, שואה, וואד, זה יהיה אחד משניהם, זה לא יהיה... לא יהיו שניהם. אם אתה תעשה סקר בין האוהדים, אוקיי? 95% יגידו לך ירדן שואה. למה? כי נוצרה איזשהו אנטגוניזם כלפי הוואד. אני לא יודע למה חלוץ מבריק, חלוץ מצוין. אני חושב שמכבי חיפה צריכה, אוהדים מכבי חיפה צריכים להבין שהוואד זה חלוץ שאפשר לסמוך עליו. אולי צריך קצת לישר. הבעיה אחת עם הוואד שהוא חייב להבין שבכדורגל מודרני אתה חייב לעשות תנועה בלי כדור. ראה ערך שון וייסמן, אוקיי? מוחמד עוואד צריך לעשות את מה ששון וייסמן עשה, לא בהיבט ההתקפי. כי בהיבט ההתקפי אפילו הוא יודע מבחינה טכנית. בהיבט הלחץ על הבלמים, חזרה לאחור, סגירות, עבודה. מה שאיביץ' הצליח ללמד את אלירן עטר בגיל הרבה יותר מתקדם מהוואד, הוואד צריך להבין בגיל שלו שאין פרימדונות. פרימדונות יש רק בברצלונה, יכול להיות מסי, או יכול להיות עדן עזרד. הוא לא אחד מהם, אז הוא צריך לעבוד על המגרש. מה קורה עם מנג'ק? אתה רוצה להגיד לי, אדון נחמנוס? אני אגיד כך, כרגע, מנג'ק רוצה מאוד לשחק במכבי חיפה, ומכבי חיפה מאוד רוצה לשחק את מנג'ק. אממה. אתה ראית מה הם עשו לו באינסטגרם? ראיתי. ראית? ראיתי. נאמר, רק נאמר למי שלא ראה. מוטר. מנג'ק כתב שהוא ליבוי הערב יהיה עם שחקני מכבי חיפה במשחק. ליבי ליבי, אני מתרגש כולי, נו. והאינסטגרם הרשמי של מכבי חיפה כתב שמחכים לו. אז בוא נאמר כך. זה דף בעת.
מה עם השחרור מאירופה? השבוע, השבוע זה אמור להיחתך. אומרים שיש פער של כמה? 200 אלף דולר? יורו? כן, אבל כל המשפטנים שדנו בתיק הזה חושבים שמנג'ק יהיה שחקן חופשי אחרי הדיון מול אופה. אממה, הדרישות של מנג'ק בעקבות אליפות אפריקה עלו. הן לא הדרישות שהיו לפני. כנראה שהמניות שלו עלו אותו דבר בעקבות אליפות. יכול להיות. כמה הם שימו שם? ועכשיו, בעקבות זה, יש את המילה שהקהל של מכבי חיפה הכי שונא לשמוע. פערים כספיים. תארים כספיים. עכשיו אני אגיד לך ככה, אני כבר על פי פרסומים, פעם אומרים פרסומים זרים, אבל על פי פרסומים מקומיים. מקומיים. כן. אומרים 350 אלף יורו, פחות או יותר, זה מה שאני מבין שמכבי חיפה מוציאה למנג'ק. 400 אלף דולר, כן, משהו כזה. אוקיי. אני מוסיף עוד 100 ומביא את אוגו. את אוגו? כן. אתה יודע שלאוגו אין ברכיים. אני שמעתי את זה 5 שנים, בינתיים בבאר שבע הוא לא החמיץ כמעט משחק אחד בפציעה. להבנתי ג'ון אוגו עומד לחתום בקבוצה הבכירה בטורקיה, בסכומים שבישראל אתה יכול להחתים 6 שחקנים בסכומים האלה. אתה חושב ככה? אני ככה מבין. אוקיי, בסדר, הייתי בודק את האפשרות לפחות. מאור מספר לנו שיש פקקים מטורפים בכביש 6, זה או שיש עוד פעם מפגנות, או זה לא אלה שבאים לסמנות. כי אפרופו שדיברנו בינוני, לא ריאלי. סלליך והשטויות שלו, סתם, לא, תמשיך, כן, נו. טוב, אנחנו ממשיכים לנושא הבא, והנושא שאתם בחרתם... קפטן, בחרו קפטן, מה בחרו? אני אגיד לך מיד, אנחנו תוך כדי משקללים ככה את הקולות האחרונים, מה שנקרא. מן הצבע ככה. רועי דדון שלנו ככה עוזר לנו ככה לשקלל את הכל, ובסך הכל הוא מדבר דווקא על שלב הבתים מועדכה כואבת. שלב הבתים מועדכה כואבת, אוקיי, זו הבחירה? זו הבחירה, עכשיו תראה. מה זה אומר? מה זה אומר? שלב הבתים מועדכה כואבת, תראו. נומה קליו זה תסריט שאסור לו לחזור. על זה אנחנו מסכימים, נכון ניסן? חד משמעי, אוי ואבוי. הם באו לאימון עם אופניים, זה אתה יודע. ישנו במנהרה עלי במחצית. ישנו במנהרה, אני זוכר את זה. אבל גם סביר להניח אם הייתה נבחרת הכתבים או העיתונאים, גם היום נזכיר את מכבי חיפה כמו שהייתה באותה עונה. אני רק אשאל אתכם. כן. ריאלי בכלל להגיע לשלב הבתים? למה לא? לא. רגע, שנייה, בוא. היה לי לא, אבל גם קוראים דברים לא היה סדר. אחד אומר לא, אחד אומר למה לא. אז רגע, אז אני... בוא נתחיל עם הכל, בוא נתחיל עם הכל, עם הכל אופטימי. אוקיי, קודם כל אני אוהד מכבי חיפה, אני תמיד אופטימי, אבל אני רוצה לשאול אותך רגע, נקמן, שאלה טכנית, אוקיי? נניח, רגע, לפני שאני אגיד הניתוח שלי, נניח ועברנו את שטרסבורג. אוקיי. מה מחכה לנו? עוד משחק ואז בתים? איך זה עובד? עוד משחק, ואז הפלאו ואז בתים. עוד משחק, עוד סיבוב, אחר כך פלייאוף. אחר כך פלייאוף, ואז בתים. מורה, שטרסבורג. ועוד שתי קבוצות. ועוד שתי קבוצות, כן. וואליה. לא, אני חושב שאחרי שטרסבורג עוד סיבוב. חגי בלשה. עוד שתיים, אחרי שטרסבורג עוד שתיים. יש עוד משחק, עוד שני סיבובים. ואז זה נקרא פלייאוף, המשחק האחרון. והפלייאוף. אז עוד שני משחקים. חוץ משטרסבורג עוד שני משחקים. חבר'ה, ארבע. אתה לא מדורג, התחלת מהראשון. לא, אבל בוא נגיד, בוא נגיד שאתה גונב, אתה לוקח את הדירוג שלהם, ואז זה קצת משנה. שטרסבורג גם לא מדורגת. לפי דעתי, שטרסבורג גם לא מדורגת, זו קבוצה... היא מדורגת מעל מכבי חיפה. היא מגיעה מהמגבי הצרפתי, נכון. אתה לוקח את הדירוג שלה. כן, אתה לוקח את הדירוג שלה, אז יכול להיות שבסיבוב הבא לא תקבל גרזן. בוא תעבור את מורה. כמו שהפועל חיפה קיבלה את הטלנטה, בוא נקרא לך, שזה קבוצה בלתי אווירה, לדוגמה. לא חושב, אוקיי, אתה לא חושב, אני חושב שזה, אין לך סיכוי לעבור קבוצה ברמה הזאת. אני חושב שמכבי חיפה, אמנם זה יכול להיות, אתה יודע, קצת קלישאתי, ארטילאי, איך שאתה לא רוצה לקרוא לזה, מה, מסתלבטים לי על החולצה? כן. אין בעיה ככה. בוא, נחמני, אני חושב שבואו לא ננחס, בואו נתחיל מפה. עולם הטקסטיל בנשר זה... שמכבי חיפה תנצח בתוצאה מבטיחה, שהמשחק במורה יהיה לפרוטוקול, ואז נדבר על שטרסבורג. כרגע עוד חזון למועד. אני מדבר היפותטית, אני חושב ששטרסבורג אפשר לגנוב. 20% סיכוי להפיל לליגה האירופית. אתה יכול לגנוב גם כש... עזוב, מכבי חיפה, מה שהתחלתי לומר מקודם, למכבי חיפה יש את אלמנט המסורת. נכון, זה חשוב, המסורת, זה חשוב. וגם השחקנים, וגם ההנהלה, וגם האוהדים, יש אווירה שאתה מבין שאתה עשית דבר או שניים בלתי אפשריים. אגב, בשיטה באירופה. של מרקו, אם מתפרצות ואם לאחור, זה דווקא יכול להיות איכותי מול קבוצות שמרגישות שהן יותר טובות ממכבי חיפה, כמו אולי שטרסבורג בסיבוב הבא, ואז הוא באמת יכול לגנוב איזשהו שער חוץ או שתיים במשחק חוץ. יש לי פה איזה משימה. כן. המשימה היא לדולב, שככה מקליד פה תוך כדי ועושה את ההכנות לפאנל. דולב, אתה מקשיב למשימה? שואלים אוהדים לא מעט, מה קורה עם כרטיסים למשחק במורה לאוהדים שלא טסים עם הקבוצה? הם אומרים שהם רכשו טיסות, לא דרך הקבוצה,
אם יהיו כרטיסים, שם זה גרושים, שבגע זה בלי כסף. הם רוצים שניתן תשובות, שנבדוק מול המועדון, אז אנחנו רוצים לתת להם תשובות, אבל אנחנו לא יכולים לעשות את זה מיידית. יש לנו עד הפאנל 3 שעות. אסולין. יש גרבר בסלובניה, שידברו איתם שם. בדקנו, ו? פשוט ליצור קשר עם הקבוצה, זה גם עידו וגם עמית וגם תמר. אני אהיה שם, אני אספר לכם. תוסו לשלום, צרו קשר עם המועדון, ניתנו לכם כרטיסים בבית המלון שבו אתם משתכנים, או במלון של הקבוצה, איפה שיגידו לכם, להבנתי, הכרטיסים עולים 8 יורו, ולא תהיה בעיה. זה ביורו שם, בדרקמות, ומה זה? אוקיי, 80, מדברים על משהו כ-200 מועדים נאמר, כ-200 מועדים שיגיעו, לכולם יהיה כרטיס. את זה מבטיחים גם במכבי חיפה, והנושא הזה נבדק. לגבי אוהדים, כן. טוב, אז אנחנו ממשיכים עם אותו... אז אני אומר, אם אנחנו מדורגים במקום שטרסבורג, במידה אנחנו עוברים אותם, אז אתה יודע מה? אני יכול להיות רבע אופטימי, תשים איזשהו רכש טוב בינתיים, תביא את זה שני זרים חזקים. ניסן, אתה פחות אופטימי. אני פחות אופטימי, מהסיבה שהסגל לא מושלם. באמת, אם היו כאן 2 או 3 שחקנים שהיו מועמדים עד לפני חודש וחתמו בקבוצות אחרות, כמו אולי אלי מוחמד או מיכאל אוחנה או שחקנים כאלו שחתמו בקבוצות אחרות, והיו כבר פה מכבי חיפה או טאואטחה או חמד כאלו שניהלו את המסע ומתן, אז הייתי הרבה יותר אופטימי. כרגע יש למכבי חיפה עוד דרך ארוכה לעבור עד הליגה. לגבי המפעל האירופי, אני פחות אופטימי שאנחנו נצליח להפיל לליגה האירופית, אבל... הלוואי ואני טועה, אני אשמח לטעות. מה נחמנוס, מה אתה אומר? תראה, אני חושב שקודם כל צריך לעבור את מורה. זה... אגב, מכבי חיפה שריסקה את הליגה שלנו בעונה שעברה, לא הפילה. נו, מקליו כבר דיברו על השלב הבא, והשלב הבא לא הגיע. אני לא ממש לא מדבר על השלב הבא. אני אומר, צריך לעבור את מורה, וצריך גם להיות ריאליים. שטרסבורג זו קבוצה לפחות, אני בעדינות אומר, ברמה אחת מעל מכבי חיפה, בטח הנוכחית, ובסגל הזה אין לדעתי אפילו מה לחפש מול שטרסבורג בסיבוב הבא, זה צריך להיות סגל אחר, הרבה יותר חזק. תודה שתתבשר לך הולנדי, ואולי מנג'ק. ורקוביצה. ורקוביצה זה לא... בסדר, אבל עד לפני יומיים הוא לא היה פה. הם צריכים... שכבר שיחקו פה. עד לפני יומיים הוא לא היה פה, מנג'ק גם היה פה. בסדר. רקוביצה לא בכושר בכלל, וההולנדי שהגיע לא בכושר בכלל. וסליחה שאנחנו כל הזמן חוזרים לזה, אבל ייקח זמן עד שהם ייכנסו לכושר. יכל להיות בקלות במחנה רוקביצה דרך אגב, בקלות. אם היה מקבל את ההצעה שבוע לפני, אבל הוא חיפש הצעה בסין, הוא חשב שהוא יוכל למצוא את מקומו, ולכן הוא התעכב. חבר'ה, צריכים להזכיר שמכבי תל אביב, שהייתה אולי אחת הקבוצות הכי עוצמתיות בשנים האחרונות בכדורגל הישראלי, לא הצליחה להפיל לליגה האירופית. הפועל באר שבע, מוסת הכוכבים בעונה שעברה שבקיץ, עדיין היה את אנטוני וואקמה, שעזר להם בשביל לנסות להפיל. לא הצליחו להפיל לליגה האירופית, אז... סביר להניח שגם מכבי חיפה לא תצליח. 20% זה מעט סיכויים, אבל זה סיכוי שקיים. וקיצור אתה אומר, בואו, לא, אל תבנו על אירופה, אל תחלו את עצמכם. נכון. את הקבוצה, אני אשמח מאוד שתהיה קבוצה. אגב, אירופה, קמפיין טוב באירופה, יכול לתת סטאר טוב לליגה. דרך אגב, גם מכבי חיפה תגיע באיזשהו כושר משחק לליגה. זה דרך אגב מה שעזר לבאר שבע ולמכבי חיפה בשנים עברו, שהם התחילו את אירופה, הם באו לליגה הרבה יותר מוכנים. אתה לא עושה משחקי הכנה בגביע הטוטו, אתה עושה משחקי עונה באירופה. אור ביטון כותב שזה כישלון של מרקו, שאנחנו מגיעים היום למשחק שהקבוצה לא מוכנה, זה לא רק של מרקו. אני יכול לספר לו ולך, ואני בטוח שאתה יודע, שאירופה תקועה למכבי חיפה וליאנקלה. נכון. היא מאוד מאוד תקועה להם. לא ציפו לזה. לא, לא שגם לא ציפו, לא, היא תקועה להם. היא תקועה להם. זאת אומרת, בוא, זה לא בראש מעיינה של מכבי חיפה. חבר'ה, בעונה שעברה אני קיבלתי על זה ביקורת, ואמרתי שמקצועית, זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות למכבי חיפה לשחק באירופה, כי היא לא תהיה מוכנה ביולי להעמיד קבוצה, ומה, זה הכל מוקלט. היא לא תהיה מוכנה ביולי להעמיד קבוצה. אבל כבר הגענו, אנחנו פה, בואו נהנה מזה, בואו נראה. לפעמים אתה מגיע בלי ציפיות, ואתה מצליח לייצר איזשהו משהו. בקיצר, אתה אופטימי או לא אופטימי? לגבי אחרי מורה. אני חושב שמכבי חיפה לא תהיה בשלב הבתים, זו רק דעתי. אני לא אומר את זה חלילה אני פשוט אומר שכרגע היא קבוצה לא מספיק טובה כדי להיות בשלב בתים של ליגה אירופית. ואני מכיר קצת הכדורגל הצרפתי, שטרסבורג, קבוצה ברמה גבוהה מאוד. קשה לי להאמין. אי אפשר להשוות היום בין הכדורגל הצרפתי לכדורגל הישראלי, למרות שהם זכו בסוג של גביע הטוטו בצרפת, נכון? זה לא בדיוק גביע המדינה בצרפת. לא, גביע הצרפתי. זה לא, אבל שם הוא מבין בליגה הצרפתית. לא, גביע הצרפתי. יש גביע ליגה הצרפתי, אבל לא מוביל, אני חושב. לא, זה הגביע הצרפתי, והם הדיחו את פריז סן ז'רמן גם בדרך. אז בואו. קבוצה ברמה גבוהה. טוב, דיברת מקודם, בוא נדבר גם על זה. מה אכפת לנו? יש לנו זמן, על הקפטן. בבקשה. אוקיי, אתה שואל מי אמור להיות הקפטן?
תשמע, אני יכול להגיד... יש בכלל קפטן על המגרש? אני יכול להגיד לך דבר כזה. אתמול נטע לביא דיבר על זה במסיבת העיתונאים, רק נאמר לצופים שלנו, לא שמעתי מה הוא אמר. הוא אמר, מבחינתי, קפטן זה לא סרט על היד, ואני לא לבד, יש איתי עוד XY שחקנים, וכולם צריכים. אז אני לא מאמין בזה. אז אני אגיד לך, ככה, בעדינות. אני לא רוצה לדבר על נטע לביא, כי אסור לדבר על נטע לביא. למה? מותר לדבר על נטע לביא. יש קטע כזה ש... לא נכון, לא נכון. שמים סביבו הרבה צמר גפן, צלופן, עוטפים טוב, אורזים, ושמים אותו בחלון ראווה, אסור לדבר עליו. אבל, בואו נגיד את האמת. אני זוכר קפטנים במכבי חיפה. אריק בנאדו, יניב קטן, אלון חרזי, ניר דודוביץ', קפטנים. אוטוריטות, פיגורות, ציון מרילי, רפי אוסמו, אני יכול, יש רשימה ארוכה. אני שואל אותך שאלה קבסה. בסדר, אבל אתה משווה לי, אל תשווה לי. נטע לביא ברשימה, אתה יכול לשים אותו ברשימה? לא, אתה עושה השוואה לא נכונה. למה לא? קפטן במכבי חיפה. תסתכל היום על הקבוצה. תגיד לי, יש בכדורגל הישראלי היום, לא במכבי חיפה. שחקנים ברמה של קטן או של בנאדו, יש בכלל בכדורגל הישראלי שחקנים כאלה, או חרזי, יש? איפה אתה רואה דבר כזה? לא, זה לא העניין שיש, אתה לא יכול עכשיו לשים... אין, דור כזה. עכשיו אתה לא יכול לשים קטן נטע לביא, או ברוך ממה נגד נטע לביא. זה לא, אתה... זה לא פייר. תסתכל רגע היום על הקבוצה, ותסתכל על השחקנים שיש לך. יש לך היום איזושהי דמות שאתה אומר, אתה יודע מה, אני לא מצמץ שם עליו קפטן. יש לך דבר כזה? לי יש אחד כזה, אבל אני חושב שהוא צעיר מדי, אולי בעונה הבאה. מה, אופרי ירד? כן, אני חושב שהוא צריך להיות, אבל עדיין צעיר מדי, עוד עונה לפחות. אני מסכים, אני רק אומר... מאוד מזכיר לי את דקל, דרך אגב, שגם לא הזכרתם אותו כגם אחד מהקפטנים. נטע לביא, כבר כמה זמן הוא מג'נגל כקפטן? שנתיים, שלוש? שנתיים. שנתיים. לא שנתיים, שנה וקצת. אני חושב שנה וקצת, שנה שעברה הוא היה קפטן, ולפני זה היה לנו את גל אלברמן שכבר שכחת אותו. כן, רמי גרשון. רמי גרשון, גארי קגלמאכר, היו לנו. אבל פה אני נועץ את הבעיה שתמונה בדבר הזה שנקרא היום מכבי חיפה. זאת אומרת, איזה מישהו שהוא פיגורה, שאתה יודע, אתה לא ממצמץ, אתה לא שואל יותר. אבל אודי אמר, כותב משהו נכון מאוד. עזבו רגע קפטן, האם נטע ברמה המקצועית זה הוא ועוד 11? לא, זאת השאלה, קפטן צריך להיות הוא ועוד 11. לא נכון, לא נכון. מי הקפטן של מכבי תל אביב? מי הקפטן? שרן יני. שרן יני זה מכבי תל אביב ועוד 11? הוא לא דור מיכה, הוא לא אלי רנטה? לא תמיד הקפטן. איזה נתונים? לא מעניין אותי סטטיסטיקה. זה לא מעניין. זה לא מעניין. הוא לא כוכב, הוא לא כוכב, הוא לא עטר, הוא לא דור מיכה. הוא השחקן הכי מוערך במכבי תל אביב. אוקיי, אני לא מסכים איתך. אז אני אומר לך מידיעה. לא תמיד. היית צריך לראות בנבחרת, שחקני מכבי תל אביב הולכים סביבו מקרקרים. גם היום הקפטן של מכבי תל אביב זה לא הקפטן שהיה לפני 15 שנה במכבי תל אביב. זה לא אבי נימני, וזה לא איציק זוהר, וזה לא אפילו נועם שואם שהיה שם בזמנו. עם כל הכבוד. הכדורגל הישראלי ירד ברמה. איכות השחקנים שאתם מזכירים לפני כמה שנים, היום לא משחקים בכדורגל הישראלי. כל שחקן כזה היה יוצא ומרוויח באירופה מיליוני יורו. לא ברקוביץ' ולא רביבו ולא... אין שחקנים כאלה היום בכדורגל הישראלי. תשמע, יוסי מזרחי, האגדי. אז אומרים שנטע לביא רגע ילד טוב והכל... אגב, הכל בסדר, אני מאוד מעריך אותו, בעיקר כבן אדם. הוא שחקן כדורגל טוב, אבל קפטן במכבי חיפה, יושב מולנו וככה בשקט כרגע איציק אהרונוביץ', ראה קפטנים במכבי חיפה, זה לא... מי כן היית? ומי כן היית נותן? יש לך מישהו חלופי? מי היית נותן עכשיו? בסגל הזה? כן. הכי מתאים? כן. חבשי לדעתי. אבל אתה מדבר על מישהו שהוא גם צעיר. אני לא מדבר על צעיר, אני מדבר על קפטן באופי שלו. אני מדבר על אופי. זה לא עניין של אופי. אופי. לך שיש אופי של קפטן? כן. במה זה מתבטא? איך הגעת למסקנה הזו? בדברים שקורים על המגרש. שמה? אתה רואה אותו לידר שמזיז את כל הקבוצה? בהחלט. בוא אני אעשה לך סדר. תסתכל היום על הליגה הישראלית ותגיד לי היום אם אין סחר בקפטנים. ככה פועל תל אביב גם כן מהאמת על דגני, יום אחד אתה תהיה קפטן, לא תהיה קפטן, אין לך קפטן אמיתי, זה כמו שאין לך כבר סגלים בכדורגל הישראלי, תגיד לי עכשיו מי קפטן היום בליגה? והקפטן של באר שבע אתה כזה... חוץ ממליקסון, מה היה מליקסון? חוץ ממליקסון... שואלים אותך שאלה, אם אתה לוקח את היום את הבן שלך לקנות חולצה של מכבי חיפה, של מי אתה קונה? זה שנים אני אומר את זה. הם לוקחים לי את הקטע ממה שאני אומר את זה כל שבוע. תקשיב, זה נכון, זה מה שאמרתי מכל... אין כוכבים. מכבי חיפה אין דמות, אני חושב שהוא כוכב כדורגל. אולי חזיזה יהיה, אולי חזיזה יהיה. תגיד לי, אתה היום לוקח את הילד לקנות חולצה של חזיזה? לא, אמרתי אולי. אמרתי אולי יהיה, לא אמרתי כרגע, אמרתי אולי יהיה. כרגע, אתה יודע, בוזגלו, אם היית מלחיד את בוזגלו, אז היית מוכר מיליון חולצות של בוזגלו, זה פיגורה.
היית מביא איזה שחקן, לא יודע מה, אוגו, היית מביא איזה שחקן פיגורה או שחקן ישראלי, אתה אומר, הנה, אני שם... אגב, לא בשביל החולצה, כי זה סימבולי החולצה, אבל שמות כאלו של שחקנים שאתה כן מטביע על החולצה, זה מה שמכבי חיפה צריכה במגרש, עזוב ככה, חנות מזכרות לא מעניינת אותי. אותי מעניין הדמויות על המגרש האלו, שמסחבו את המועדון למעלה. זה חלק אינטגרלי משיווק. אוקיי. זה חלק אינטגרלי משיווק, אתה יודע, כאילו, יובנטוס הגדולה, אני חושב שעם כל הכבוד לרונלדו וליכולת שלו, אתה יודע, החזירו את החולצות אחרי חודש. החזירו אותם החולצות אחרי שבוע. נכון. אז אתה יודע, יש פה אלמנטים שיווקיים, והיום גם להביא שחקנים. לא, במכבי חיפה אתה לא עושה מרצ'נדייז בשביל להחזיר אפילו את הקופה הקטנה של המועדון. תראו, היום... אני חושב שאשכנזי יהיה קפטן. עוד חצי שנה, לא יודע מה התחושה שלי. קודם כל, קודם כל, אני שומע עליו המון דברים טובים. הוא בגודל של מלגזה, אבל הוא טרקטור על המגרש. לא, אני שומע עליו המון דברים טובים. שחקן מדהים, שחקן טוב מאוד. המון המון דברים טובים, ואנחנו בעקבות כל הדברים כאן סביב המשחק, ויש לנו עוד פאנל לפנינו ודברים, היום אנחנו נקצר טיפ-טיפה את השידור, לא לפני שאנחנו נשאל את ניסן אם יש לו איזה אימור למשחק הערב. אני מאוד יופתע אם המשחק הזה לא ייגמר לפחות ב-2 או 3-0 למכבי חיפה. 2 או 3-0? בפער של 2 או 3 שערים. 2-0 מכבי. 2-0, 2-0? 3-0. אני הולך על 3-0, כן. אני 2-0. אני... אתה שם גול הסלובני? אני מרגיש. לא, אני חושב שלא, אבל אני... נו. אני מתלבט לגבי התוצאה. דבר אליי. 4-0. 4-0, אוקיי. הרגשה. איזה יאיר אתה? אני לא יאיר, זה הרגשה. אה, אוקיי, הרגשה, תחושה, בסדר? תחושה, זה אני הרגע, בואי. ממש הרגע הגעתי. נקים מהפה שלך לרגליים של חבשי. אז לפני שאנחנו נועלים את השידור, קודם כל נאמר לכם תודה רבה שהייתם איתנו כאן, כל הצופים, בדרכים, בבתים, איפה שאתם לא נמצאים, חלקכם כבר נמצאים בדרככם לסמי אופר. אני קודם כל, לפני שנסיים את השידור, רוצה לומר תודה רבה לכל הצוות של רדיו חיפה, לדולב, לאסולין, לאיקה, לרועי דדון, הצ'רמר, על ניתוב השידור. שעשה עבודה גדולה לעמודי, לכולם, שגרמו לשידור הזה להתקיים. מיד אחר כך, מאולפן רדיו חיפה, יש משדר מיוחד, לא מאולפן רדיו חיפה, מכאן מהאצטדיון סמי עופר, משדר מיוחד של הפאנל פרי גיים, לקראת המשחק מול מורה, 107.5, אתם יכולים כמובן להאזין ברדיו, באפליקציה של רדיו חיפה, או בעמוד הפייסבוק של רדיו חיפה, בכל הדרכים האפשריות. להזין לפאנל, ויש לנו כאן היום הרכב, ככה אנחנו רואים כבר את איציק אהרונוביץ' מגיע, דורון בנדור פה, דולב נישליס. ועוד אנקדוטה קטנה, זה הזמן עוד פעם להגיד למי שלא תכנן להגיע, באמת, תעשו מאמץ, בואו בהמוניכם, תגיעו, ואני חושב שיהנו היום ממשחק כדורגל טוב, וזה הזמן לתמוך בקבוצה. בהחלט, ובשעה 8 לא לשכוח, שידור מלא של המשחק, יהיה כאן עמית פלטקביץ', וישדר לכם את המשחק הזה במלואו. כל הרגעים הגדולים, אנחנו מקווים שיהיו לא מעט כאלה. אז עד יום ראשון הקרוב, בפלייאוף, אנחנו נאמר לכם להתראות בהצלחה למכבי חיפה מול מורה. וממש בשעה זו אנחנו גם נאחל עוד רגע בהצלחה גם לקבוצה השנייה הישראלית שמשחקת הערב במסגרת האירופית, להפועל באר שבע מול לאצ'י. בהצלחה לכל הישראליות. אז עד יום ראשון, שלישי וחמישי, להתראות. אני לא רוצה לראות את זה, אני רוצה לראות את זה.